בוסי קוניקוב טיפים קרב מגע ולחימה. היום אנחנו נדבר על מכת מרפק. למכת מרפק יש שתי יתרונות מרכזיים. אחד, מאוד מאוד אפקטיבי, ושתיים, מאוד קל לעשות. אני רוצה לזכור על החלק הזה של מרפק, בדרך כלל בלסת של התוקף. אוקיי, מפה אני מגיע מזווית מלמעלה, מפה למרפק. עכשיו, הכוח של המכה לא רק מגיע מהיד, מהכתף, אלא הוא מגיע בעיקר מהאגן. איך אני לוקח את הכוח של האגן למכה? אני עושה צעד קטן, אם אני נותן מכה עם צעד ימין, יד ימין, אני נותן צעד קטן עם רגל ימין. מפה לצעד, אוקיי? מרפק, גם דיברנו על מכת מרפק, כמו שקודם כל טיפים, קרב מגע, תמנו חכם, לכו קדימה.